גיאורגיה. אנחנו חבורה קבועה של 4 זוגות חברים ותיקים, מגיעים הפעם לגיאורגיה בהדרכת יותם יעקובסון. גיאורגיה מטלטלת אלפי שנים בין מזרח למערב, היסטוריה מפוארת הכוללת אימפריות וממלכות שקמו ונפלו, כבשו ונכבשו. קשר מיוחד ליהדות בכלל ולירושלים בפרט, אנשים חמים, תרבות של מוזיקה ייחודית שהושפעה מהמזרח ומערב, וכמיהה לריקודים, שתייה, אכילה ושמחה בכל הזדמנות. אנחנו צועדים ברגל למנזר אלוורדי. המנזר הוקם בידע ארמני של קשתות מזרחיות במאה ה-11 על ידי המלך בגרת השלישי, שבנה 3 קתדרלות כאלה ברחבי גיאורגיה. זאת לאחר שבית המלוכה בגרטני השתלט כבר במאה ה-10 על גיאורגיה. כבר בראשית הדרך אנחנו פוגשים בהוואי הגיאורגי. משפחה חוגגת בצל העצים, ומיד אנחנו מוזמנים לאכול ולשתות וודקה. לפי המסורת הגיאורגית, האיש הנכבד בסעודה נקרא תמדה, והוא מוזמן לברך. אימצנו לנו את המנהג הזה בתורנות בהמשך המסע. אנחנו מבקרים במנזר, ובסופו של יום הולכים לישון ביקב גיאורגי מסורתי שאגף אחד שלו הוסב למלון. אנחנו בתל אביב ברחבה מול מוזיאון סיגנגי, שהיה בעבר ארמונו של הרקלי השני. הרקלי מלך מ-1762 ובנה מדינה מפותחת שבירתה תל אביב. ב-1783 הוא חתם עם יקטרינה הגדולה על הסכם ידידות עם רוסיה, אולם מספר שנים אחרי כן יקטרינה בגדה בגיאורגים, וב-1795 ללא הגנה רוסית הפרסים כבשו את גיאורגיה והעלו את טביליסי באש. במלחמת העולם השנייה הייתה גיאורגיה חלק מברית המועצות. אלפים רבים מבני גיאורגיה שגויסו לצבא האדום נפלו במלחמה. לזכר הנופלים הוקמו אנדרטאות בסגנון סובייטי. הנה אב שמחזיק את גופת בנו שנפל בקרב. בית קפה על צוק בעיירה סירנרי. עולים לשם ויורדים בסולם, שותים קפה והשמחה רבה. ב-337 מגיעה מקפדוקיה נזירה יפיפייה בשם נינו. השפעתה על הטמעת הנצרות בגיאורגיה הייתה רבה, ועל נינו בהמשך. אנחנו נוסעים לסוף העולם, למנזר בסגנון הלאורה של דוד גרג'ה, הוא דוד הנוטש, שכונה כך משום שנטש את העיר ועבר למדבר. המנזר נבנה במאה השישית ושרידיו קיימים עד היום. שקיעה נוגה בחזרה לטביליסי. בבוקר מטפסים על הר שוארי. על ההר בצומת הנערות שוארי עם ארג'בי ניצבת הכנסייה של נינו. הנזירה היפיפייה התמיעה את הנצרות בגיאורגיה ויחסו לה גם תכונות ריפוי למחלות. בצומת הנערות נמצאת הבירה הקדומה ארמזי, ובמרכזה הקתדרלה שהוקמה במאה הרביעית על ידי בגרת השלישי, שקתדרלה אחד שלו כבר ראינו ביום הראשון. מצחטה, עוד בירה קדומה.
הנה הצלב של נינו, שמות המוטות האופקיים, שהוא הצלב הרשמי של גיאורגיה. מוזיאון סטלין בגורי, עיר הולדתו. סטלין נערץ וסנו גם יחד במולדתו. הנה הוא לפני רבו לנין, והנה שלושת גיבורי מהפכת 1917. לנין נפטר ב-1924, טרוצקי, יהודי והמוח של המהפכה, ברח מסטלין למקסיקו ונרצח שם על ידי סטלין ב-1940, וסטלין שלט בברית המועצות עד 1953. טיפוס פרוע מול רוח מהגיהינום לעיר המערות באופלשציכר. ופלשציכה הקדומה היא בת אלפי שנים ושלטה למעבר בנהר מתקווארי. הנה מצודה ששולטת על המתקווארי. שבילים סמויים מגינים על העלייה למצודה. הנה השביל נעלם, נכנס לנקבה סמויה שנפתחת שוב בנקודה אחרת, ושוב נעלמת, עד שמגיעים למדרגות היורדות לנהר, ומשם אפשר להמשיך. זו שיטה המקשה לאויב להגיע בכלל אל פאתי המצודה. עיר המערות ורדסיה. בשנת 1178 עולה לשלטון מלכה נערצת שנקראת בפי הגיאורגים המלך תמרה. תמרה היא נינתו של מלך רב פעלים דוד הבנאי. שלטונה בפועל הוא מילדותה, והיא מולכת בפועל 28 שנים. בתקופתה יש פריחה בגיאורגיה, הן מבחינה צבאית והן מבחינה כלכלית, ובין היתר היא בונה את עיר המערות ורציה שלפנינו. עיר המערות אפשרה לנזירים ולמתמודדים לקיים אורח חיים ייחודי. הנה כאן הכנסייה שלהם החצובה בסלע. רוצה אגוז? אוי ואבוי מה האגוז הזה. אוי ואבוי. עוטה אור הנמר נחשבת כיצירה הספרותית החשובה ביותר בגיאורגיה. הספר נכתב במאה ה-12, פסלו של הסופר אוסטבלי, מוצב סמוך לכפר הולדתו, אוסטבי. מנזר מלון בעל חציכה. מוקף חומה. במתחם שפע בניות בסגנונות ארכיטקטונים שונים חסרי אחידות. בכל זאת, כל אחד לחוד מעניין. Çeçnet islamaz lajvardı Tamse mara o Aşala tit kosvorida Aşala tit kosvorida Ankara bulan muşki boş kemi Mansa ugune var Zirtveli ki kosvorida Zirtveli ki kosvorida Horida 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 horida.
המוזיאון המקומי, התעכבתי כמובן על הנקודה היהודית. הנה ספר תהילים פתוח על פרק צדיק ח', שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, וכו וכו. והנה רימון, ספר תורה אחד, אחד ששרד מתוך שניים. באחלציכה היה מרכז יהודי גדול וחשוב. הנה שרידי בית הכנסת הישן וגומחות ארון הקודש ששרדו בפנים בקיר. הנה בית הכנסת החדש מפואר ושמור היטב. בתוך בית הכנסת הדגלים הם דגלי ישראל. שאלתי את הגבאי האחראי אם הדבר אינו מפריע לגיאורגים, והוא ענה לי שבמשך מאות שנים היחסים בין הנוצרים ליהודים בגיאורגיה הם טובים עם כבוד הדדי. הספורי הייתה פעם עיר מחוז חשובה. היום נותרו בה שרידי מבצר עותמני השולט על נהר מתקוארי וכמה תושבים מסכנים. הנה הם. You can move, it's video. Yes. המלך דוד הבנאי, הסבא רבא של המלכה תמרה, מלך 36 שנים, מ-1089 ועד 1125. בתקופתו שגשגה הממלכה. ב-1105 כבש את המחוז החשוב קחתי, וב-1122 כבש את טביליסי. הקתדרלה בגלתי היא מרכז חשוב שבו נערכים כיום טקסים ממלכתיים גיאורגים. Çeçneti samazlar vardı Samsen mara o maşallah tit kosvorida Maşallah tit kosvorida Ankara bulan kuş ki boş kebi Mansel bu ne var Zirtveli ki kosvorida מסעדת ענק בקוטייסי. שתי סועדות מוטרפות מהמוזיקה ויוצאות בריקוד. בילי ושמוליק מזנקים מהכיסאות. שמוליק בן 79, ואני מכיר אותו יותר מ-70 שנה. לא מתבגר הנער, לא מתבגר. הגיאורגים מריחים שיש ישראלים בשטח ומיד נשלפים שירי טרפוקו. הנה השמחה רבה.
בבוקר יום ראשון אנחנו צועדים לכנסייה של קוטסאי. מעבר לחורבות הסמוכות מגיע גיאורגי בלבוש מסורתי, הוא מזמין אותנו תמורת כמה לרי לשמוע את הלהקה שלו. הולכים, הנה חבורת הזמר. חבורת הזמר המקומית מסיימת ואנחנו נכנסים למיסת יום ראשון בכנסייה של קוטסאי. בקוטאיסי הייתה קהילה יהודית מפוארת. מה שנשאר זה בית כנסת שמור היטב. ליד בית הכנסת מוצב פסל של בוריס דוב גפונוב, המתרגם לעברית של אותי אור הנמר של שוטה רוסטבילי, שאותו כבר הכרנו. שני מאכלים ייחודיים לגיאורגיה. הנה מעל המוכרת שנרדמה צ'ורצ'חלדה, מעין נקניקיות ממולאות באגוזים ופירות מיובשים. המאכל השני הוא החצ'פורי, מזכיר קצת פיצה בכל מיני סגנונות. זהו סכר אנגורי, פרויקט סובייטי שנבנה ב-1988. הסכר בגובה של 280 מטר, והוא יוצר אגן של 30 קילומטר מרובע. הוא מספק נתח רציני מאספקת החשמל של גיאורגיה. אנחנו עולים צפונה לעבר הרי הקווקז, המתנסים לרום של יותר מ-5,000 מטר. מסטיה, עיירה קטנה ויפיפייה, עם מוזיאון נהדר, שנראה גדול על העיירה הצנועה הזאת. עוד נחזור למוזיאון. בבוקר אנחנו מצפינים לכפרים המבוצרים באושגולי. בדרך נכנסים לכפר שבו קפלה משפחתית, עם אוצרות אומנותיים נדירים. אושגולי, ארבע כפרים. לכל משפחה יש מגדל הבנוי בדרך כלל מארבע קומות.
המגדל משמש כמבצר משפחתי בסכסוכי שכנים. בכל מגדל יש בדרך כלל 4 קומות. המעבר מקומה לקומה נעשה בסולם נייד, ובקומה העליונה מתבצרת המשפחה, ויש לה משם גם חרכי עירייה. אמרנו כבר שהגיאורגים הם אנשים חמים? חמים. 4 כפרים של אושגולי נמצאים בעמק מבודד, וניצלו מהרס של הכובשים השונים במשך הדורות. אבל הצבא הרוסי שהגיע ב-1860, לא הייתה בעיה לחסל את המגדלים שהתנגדו עם תותחים. בחזרה מכפרי אושגולי למסטיה, אנחנו עוברים בכפרים חקלאיים, ואילו בשאר הדרך אנחנו נהנים מהשלכת המתחילה בעונה זו. מגיעים למסטיה ולמוזיאון הנפלא שלה, ישר להופעה של להקה גיאורגית אותנטית. משפחה אופייני למסטיה. הנה פה המרכז, אנחנו רואים את השולחן של הבישולים, את ציר הבישולים, כיסאות הישיבה. בצד ימין עכשיו אנחנו רואים את הדיר שבו יחסנו את החיות בחורף. הנה האבוס שלהם. למעלה מקומות השינה של הילדים והאנשים. שלום למסטיה היפהפייה, אנחנו ממשיכים בדרכנו צפונה. נכנסים לאכול במסעדה כפרית. בשלט הכניסה, רוסיה הכובשת. המזדהים עם הכתוב בשלט מוזמנים להיכנס. קצת טבע, יורדים לאפיק הדנגורי, הצר והמפותל, לשייט קצר. בכניסה למערת פרומותאוס מופיע שלט עם כיוונים לאתרים בעולם.
אנחנו על המפה. אתר גרוטסקי לציון 200 שנות ידידות בין רוסיה וגיאורגיה. ב-1783 חותמים יקטרינה הגדולה והרקלי השני על הסכם ידידות והגנה בין רוסיה לגיאורגיה. כבר במבחן הראשון, כ-4 שנים לאחר החתימה, בוגדים הרוסים בגיאורגיה ומאפשרים לפרסים לכבוש אותה ולהרוס אותה. לימים גם הרוסים כובשים את גיאורגיה, אבל יחי הסכם הידידות. והנה אמא רוסיה מחבקת את תינוקי גיאורגי החמוד. יוצאים מסטפן צימינדה, קסבגי בפי הרוסים, על גבי ג'יפים לכנסיית גרגטי, הנמצאת על ראש הר גבוה. הדרך משובשת למדי. כנסיית גרגטי נבנתה במאה ה-14 בגובה 2170 מטר. ניתן משם לצפות על פסגת הקסבג המתנסה ל-5047 מטר. אנחנו סועדים בבית בכפר, שזה לא כל כך מעניין, אבל את עיניי צדו תמונות משפחתיות מקסימות של פעם, התלויות על קירות הבית. הנה. וואלה, נראים כמו יהודים. חוזרים לטביליסי ללילה אחרון. מקדש אש פרסי קדום בלב טביליסי, כנראה מהמאה השלישית, אולי הקדום ביותר בעולם ואחד הבודדים שנשארו. טביליסי יושבת על נהר מטקווארי, החוצה את גיאורגיה ממזרח למערב, נשפך לים השחור ומשמש עורק תחבורה חשוב. ושוב הנקודה היהודית, שימו לב שבית הכנסת בנו מיודענו מחלציחה לפני 114 שנים.
בחזרה למלון אנחנו עוברים ליד בית קפה, וזה מה שמתרחש שם. ולסיום, מבט אחרון על טביליסי. תודה לחברינו האהובים, מלכה ושימון, גבי וישראל, בילי ושמוליק, ותודה מיוחדת למדריך הנפלא, יותם יעקובסון. מאיתנו, שולה ומנחם.